סלחי לי, אני מצטערת מאוד, גברתי. אז יש לי זנב במקום שתי רגליים, ואין לי כבר צורך בזוג נעליים. איפה זה שמאל ואיפה ימין? עכשיו אסתובב לי כאן עד שאבין. פה זה קדימה, אין בעיה. פתאום יכולה בקלות אין לשחות, כמו על הקרקע כשידעתי לצעוד, לפרוץ חופשייה מקליפת חונכייה. תראו, זו אני מושלם, מרגישה בביתי כאן בים. מרוב עושר ויופי ראשי מסוחרר, אני מרגישה כמו יצור משוחרר. זהו רגע כה גדול, כל היום בגלים ובחול, זה עולה כל מה שראה חלומי. זה הרגע בו שיחק לי מזלי. אילו ולו לרגע התחלה איתך בכל, הים לא היה מסתיר סודות ואת לא העזת לשאול. הכל טוב חדש והתחלת מוהגת ממש כמו בארץ פעות, ולידות כמו בבוקה של זריחה, כל כולי מלאה בשמחה. גם אם אצבעותיי הן כעץ נפירים ואם תלת עליי בגלים נשטפים, זהו רגע כה שלם. וברור לי שרק זהו מקומי.